גבירותיי ורבותיי, הופעתו של הספר החשוב הזה של אורי מעיד כמאה עדים על כך שבעשורים האחרונים חלה התקדמות מרחיקה לכת בחקר התפילה היהודית מחד גיסא ובהתעסקות בכתבי יד מגניזת קהיר מאידך. לפני כ-40 שנה לא מעטו החוקרים שראו בהיסטוריה הליטורגית של עם ישראל כמין סינדרלה. דהיינו קרן זווית מוזנחת. בין הנושאים שמשכו אז את תשומת ליבם של החוקרים. בו בזמן רבו המלומדים שהבינו הבנה ברורה את חשיבותם הפוטנציאלית של קטעי הגניזה לשחזורן של תולדות היהדות בימי הביניים הקדומים. אך השלימו עם העובדה שרוב רובו של החומר המרתק הזה טרם זכה לשימור, לתיאור ולניתוח המדעי הנדרשים לשחזור כזה. אולם, בשלהי שנות המאה הקודמת השתנו פני הדברים והתגדלה ההתעניינות בהיבטים שונים של התפילה בישראל. החל בשורשיה בתקופותיהם של המקרא ושל בית שני, המשך בהתפתחויות של ימי הביניים וכלה בגישות המהפכניות של העידן החדש. אולי בגלל שדורבנו על ידי עבודתם של כמה חוקרים צעירים אז, מובילי הגישות לא הספיקו בעיון התוכני והלשוני, אלא אף נמשכו אל תוך התחומים של ההיסטוריה חברתית, המצב הפיזי של כתבי היד, ותורת ההופעה הדתית, religious phenomenology. לגבי החומר מגניזת קהיר, השינויים הם עוד יותר מדהימים. בעקבות היוזמות החדישות בספריית האוניברסיטה בקיימברידג' בשנות ה-70 וה-80 של המאה הקודמת, אחוז מרשים של כל האוספים בעולם כבר עברו את ההליכים הדרושים. וקרוב לוודאי שהתוכנית להכין תמונות דיגיטליות של כל קטע וקטע מתוך סכום ענק של כמעט 500,000 דפים ברחבי העולם תסתיים בהצלחה בעוד 2-3. במילים הנבונות של המחבר של הספר הזה, במילים של אורי, ידיעותינו על ממצאי התפילה מן הגניזה התקדמו לאין שיעור בעשור האחרון. סוף ציטוט. אין ספק שאורי ארליך, והוא כמובן לא היחיד, הוטב על ידי ההתקדמות המתוארת לעיל, שבלעדיה לא הייתה לו האפשרות לטפל במאות הקטעים של סידורי התפילות שחוברו מלפני 1000 שנה, ואף לא היו לפניו התקדימים שפרצו את הדרך בכל הנוגע לפיתוח השיטות, כיצד לתאר, כיצד לנתח אותם. יהיה זה אשר יהיה, אסור להקטין את מידת התרומה של ספרו של אורי לתחום המחקר. עם עזרתם של צוות העוזרים שלו בפרויקט שיזם וניהל במרץ ובהתלהבות באוניברסיטת בן גוריון בבאר שבע, ושל הפליאוגרפית המוכרת עדנה אנגל, אורי ארליך הציג לפנינו לא רק מבחר עשיר של חומר מקורי וחיוני לשחזור ההיסטוריה של תפילת העמידה היומיומית, בייחוד מתקופת רבני התלמוד עד תקופת הרמב"ם, אלא סיפק לנו אף הערותיו המאלפות על 1. החוקרים והמחקרים הקודמים, 2. על טיבה ההיסטורית של העדות מן הגניזה, 3. על תפקידה של ספרות אחרת למאמצינו להתוות את התהליך שבו תפילת שבעל פה התגבשה,
בהדרגה אל הסידור המפורסם בעל הסמכות. 4. ועל האופן שבו הפייטנים הטביעו את חותמם הספרותי והלשוני על תפילות הקבע, ושבו בעלי ההלכה הראשונים השפיעו על סדרן ותוכנן. מעבר לכל תרומה אחרת, אורי הקדיש חלק משמעותי של ספרו להבהרת ההבדלים בין נוסחי העמידה של ארץ ישראל לפני מסעי הצלב וב-200 שנה לאחריהם, לבין אלה של בני בבל ששלטו מצד ההלכה על רובן של הקהילות בתפוצות והדריכו אותן במנהגי בית הכנסת. יתר על כן, הוא הביא לפני קהל הקוראים דוגמאות רבות של נוסחי התפילה שבמשך הזמן נשתכחו מלב העם היהודי, ורק עכשיו, הודות לגילויים בגניזת קהיר, חזרו למקום מכובד בתולדותיו. אורי הלך מתחיל את חיבורו עם מבוא קצר בו הוא מסביר, בייחוד לטובת הקוראים שאינם מתמחים בתחום, מה הם הנושאים והבעיות העומדים לפני החוקרים בחקר העמידה, ומדוע התפילה הזאת חשובה יותר מכל חלקי הסידור האחרים להבנתה של התפתחות התפילה בכלל, ושל ההיסטוריה הליטורגית של תקופת הגאונים ושל ימי הביניים הקדומים בפרט. אורי אף מבהיר ומצדיק את המתודולוגיה שלו לפני שהוא מגיש לפנינו את גוף המחקר המקיף והעמוק שלו. שתי המטרות שלו הרי הן לפרסם אוסף עשיר של נוסחי העמידה שנתגלו בגניזת קהיר, ולשחזר את המסורות הקדומות ביותר של נוסח העמידה. לכל ברכה מ-19 הברכות של העמידה, ידוע 18 ולא 19 ברכות בארץ ישראל מלפני 1000 שנה, הכין אורי תמונה של דף אחד מן הגניזה וטבלה סינופטית של כל ענפי הנוסח שניתן לזהותם הן מארץ ישראל הן מבבל. בהמשך הוא משתדל להסביר את השינויים המרכזיים ואת ההתפתחויות הטקסטואליות, ואף את המחלוקות על התוכן ועל הלשון בין יהודי בבל לבין אחיהם פה בארץ. כל פרק מסתיים בחילופי הנוסח השייכים לכל ענף שהוא הגדיר בתחילת הפרק. החוקר המומחה, לא פחות מן האדם מהשובה, יהנה הנאה גדולה מן החומר החשוב והמרתק שמביא כאן המחבר. הוא מספק לנו דיון מפורט, זהיר ושקול, לכל אחת מברכות העמידה, ובמשך הדיונים הוא מעורר שאלות היסטוריות ותיאולוגיות, משווה נוסחים מנוסחים שונים, ומציע ככל האפשר הסברים להתפתחויות העיקריות. אורי מונה בצדק הרבה גורמים שהביאו לשינויים האלה, ובתוכם מסירת התפילות הקדומות בעל פה ולא בכתב, השפעות ההלכה והשירה, תפילה שהיא במילה רוויית רגש והדר, חוסר הקפדה על הטקסט, הלשון, ואף כמובן גישות דתיות שונות בין הקהילות, בייחוד בין ארץ ישראל לבין בבל. אבל נזכיר חלק קטן מן השאלות האלה, ולו רק בברכות הראשונות והאחרונות. כמה שאלות. מדוע בברכה הראשונה
העדיפו בבבל לתאר את אלוהים כקונה הכל, ולא כקונה שמיים וארץ, כנוסחם של בני הארץ. מהו הקשר בין ירידת גשמים לבין תחיית המתים? ומה מקומם כאן בברכה השנייה של הגבורות האחרות של בורא עולם? מתי החליטו לכלול בברכת הקדושה אזכורים של המלאכים הקדושים ולרמוז לפסוק המפורסם בישעיהו, קדוש, קדוש, קדוש השם צבאות? מתי החליטו לכלול את זה? ואם אכן המקור של ברכת העבודה הוא בתפילתו של הכהן הגדול ביום הכיפורים בבית המקדש השני, אולי הרבה שנים אפילו לפני הספירה, כיצד השתנתה תמת הברכה בהגדרה מעבודת הכהנים במקדש להחזרת השכינה לציון ותפילתם של עם ישראל כולו? נראה שבצורה הקדומה של ברכת ההודאה הביע המתפלל את תודתו על טובות האלוהים ועל חסדיו שעשה לעם ישראל ולעבודתיו. ובחתימת הברכה הוא קורא לו הטוב, קורא לו לאלוהים הטוב, דרך צורת הדקדוק הווקטיבית, דהיינו שם ביחסת הפנייה. לא קשה להבין מדוע הוסיפו במשך הדורות רשימה ארוכה של מעשים טובים אחרים שעשה אלוהים למתפללים. אך מדוע הרגישו את הצורך להחליף את התואר הטוב, ווקטיבי, בצירוף הטוב שמך? ומהן הסיבות שחתימתה של הברכה האחרונה שהזכירה את מעון הברכות ועושה השלום פינתה את מקומה לצירוף האלטרנטיבי המברך את עמו ישראל בשלום במקום מעון הברכות ועושה השלום? וכאלה וכאלה רמות יש, ובמסגרת המצומצמת הזאת כל המוסיף רק גורע. מטבע הדברים יהיו חוקרים אשר יצאו לתאר את המצב בנושא זה או אחר באופן שונה מזה שמעדיף אורי כאן, ולבנות תיאוריה אחרת כדי להסביר בעיה ליטורגית מסוימת העומדת לפניו ולפניה. יטענו אלה שיטענו על דגש פה או על מפיק שם, אך כולם יסכימו שמגיעים לאורי תשועות חן חן על עבודתו הנאמנה והמסורה בהיסטוריה הטקסטואלית הקדומה של ברכות העמידה. אין ספק שהוא הניח את היסודות לכל מחקר עתידי המתמקד בנושא הזה. בדורות הבאים יהיו לו בחוב על כך שסיפק להם ספר עזר כל כך יעיל ומאלף. בכל זאת, יש לי כותוב אפילו יותר של הסתייגות לגבי הסיכום העוקב אחרי העיון הנמרץ של הברכות, והמהווה בעצם לא יותר מ4 עמודים. ובעיקר יש בעמודים האלה 2 טענות. בטענה אחת, אורי חוזר בקיצור על המחלוקת בין החוקרים הדגולים יוסף היינמן ועזרא פליישר, האם אפשר לדבר על נוסח אחד מקורי של ברכות העמידה. הוא בא למסקנה הזאת בעמוד 277. אני מצטט: המעיין בענפי הנוסח של כל ברכה וברכה יכול לזהות ברוב המקרים יסודות מוצקים וקבועים בכל אחד משני המנהגים הבבליים הארץ ישראל, ולשער בביטחון מתקבל על הדעת שבבסיס ענפי הנוסח השונים עומדת מסורת משותפת שניתן להבינה ולשחזר בסבירות רבה לא מעט מלשונותיה. לפחות
בחלק מן הדוגמאות האלה, סבירה היא ההשערה שיש מסורת אחת משותפת ללשון הברכה בשני המנהגים, ושהשוני ביניהם הוא תוצאה של התפתחויות רבות שנים בפזורות השונות, בייחוד במאות שבהן נמסרה התפילה על סוף ציטוט. ובזה אורי נותן את הרושם בלי להביע את עצמו באופן מוחלט, שהוא דוחה את הטענות של היינמן וממקם את עצמו בצידו של פליישר. אולם על יסוד המשפטים האלה שלו, וגם על כל העבודה שלו, אפשר גם לטעון שהמסר, התוכן והכוונה של כל אחת מן הברכות במקורן היו קבועים, אך לא בהכרח הניסוח המדויק של כל מילה ומילה שם. ואם ייתכן שהיינמן הגזים במידה מסוימת, ניתן אף להאשים את פליישר באופן דומה. אין ספק, והספרות התלמודית והמדרשית מרבה להעיד על זה, שמן התחלתה היו שינויים טקסטואליים במה שאמרו יחיד או וקהילה כאן, לבין התפילות הנאמרות במקומות אחרים שם. יתר על כן, הפרסומים של החוקרים, כמו פיטר ונדר הורסט, שיצאו לאור לא מכבר, הפנו את תשומת ליבם ליהודים שהתפללו ביוונית, והוכיחו שהיו לתפילות שלהם תוכן דומה, אך בהחלט לא זהה, למה שהיה בברכות העמידה. בדיון הזה על הצורה המקורית של העמידה, אנו חייבים לקחת בחשבון את התיעוד הזה של החוקרים האלה. הטענה האחרת של אורי בסיכום שלו מתייחסת לדעתו של פליישר שלא היו בכלל תפילות קבע בישראל עד שקם רבן גמליאל במאה השנייה לספירה וקבע לגמרי מחדש את נוסח העמידה. בעמוד 277 של הסיכום, אורי מצהיר באופן חד משמעי ככה, אני מצטט, על כל פנים את חובת התפילה היומיומית של על כל אחד ואחד מישראל אנו מוצאים לראשונה רק במחלוקת התנאים לאחר חורבן. אני אזכרת במשנה ברכות ד'. למרות המשפט הברור הזה, דומה שהטענה של אורי אינה אלא חצי טענה, כי כשהוא שוקל את מה שהוסיף לנו העיון שלו בקטעי הגניזה לגבי הבעיה הזאת, נזהר מאוד יותר. הוא בא למסקנה שקולה ומשכנעת. עמוד 278. ביסוד מחקר זה גם לא עמדה היומרה להחזיר את כל אותן מסורות, נוסח, קדומות, לתקופה זו או אחרת, הוא אומר, הוא כותב. לא לזמן של רבן גמליאל בית דינו, וגם לא לתקופה קודמת או מאוחרת לו. אולם, במקרים רבים, לא ניתן כלל לקבוע עד כמה קדומה מסורת נוסח זו או אחרת, ועל כן לא היה בידינו להחזירה לזמן מן הזמנים. עד כאן אין מה להשיב שלילית. אולם, דומני שאחרי שכתב את המשפטים האלה, הבין אורי אולי שאין בזה תמיכה מספקת לטענו של פליישר, ובכן התחרט קצת כביכול על מסקנתו. עקב החרטה הזאת הוא מסיים את עניין העמידה וצועד 3 פסיעות אחורה דרך המילים האלה. אולם עם כל הזהירות הננקטת בשאלה זו, יש להודות בכך שאם יתקבלו הצעות המחבר בדבר קיום מסורות משותפות קדומות ויזכו לאוזן השבט גם חלק משחזורי הנוסח שהוצאו בזאת, הרי שטרם הוצאה עד כה נקודת התחלה סבירה יותר ליצירת מסורות אלה מאשר זו הקושרת אותן לפועלו הדתי וההיסטורי של רבן גמליאל ובית דינו. וכדברי הברייתא בתלמוד רבי שמעון הפמפולי וכו'. חבל שהוא רואה את עצמו איך שהוא מחויב ללכת בעקבות פליישר בנושא הזה.
בשנים האחרונות יצאו לאור פרסומים לא מעטים שהוכיחו שאם מדובר בחובת התפילה היומיומית בכלל ולא על נוסח העמידה בפרט, יש רגליים לטעון שמגילות ים המלח מעידות על מנהג כזה 200 שנה לכל הפחות לפני זמנו של רבי גמליאל. יש גם חוקרים שעיינו בספרים החיצוניים תקופת בית שני וגילו בהם ניצנים קטנים תפילתיים שפרחו לאחר מכן במנהגי הדת של חכמי המשנה ושל מנהיגי הנוצרות הראשונים. אין ספק שפליישר תרם גדולות לתחום של תולדות התפילה והיו לו רעיונות רבים וחשובים. אך כמו היינמן לפניו, ייתכן שלפעמים הגזים במסקנות המהפכניות שלו. מוטב היה אם החוקרים של היום היו מכפיפים את עבודתם של שניהם לביקורת מאוזנת והגונה. ואין סיבה שיראו את זה כמין פחיתת כבודם של תלמידי חכמים נפלאים וחוקרים מצוינים כמוהם. אחרי שהתייחסתי לשתי הטענות האלה, יורשה לי להציע לאחדים שאינם יודעים את זה מראש, שאני בהחלט נוגע בדבר. כי אני בין המיעוט שבמיעוט של חוקרים בעולם, אולי היחיד בארץ, שהעיזו להביע את התנגדותם לדעותיו של פליישר בזמנם. אך מה שמניע את ההסתייגויות שלי כאן אינו בעיקר הרצון לקדם את ההשקפה שלי שמקומו בפורום אחר, אלא להדגיש את הנקודה שהחומר שאורי מביאו ומנתחו בהצלחה כל כך רבה אינו מוכיח באופן משכנע שפליישר צדק בדעותיו. הלא מחבר הספר מודה בזה בעצמו. ניצול הסיכום של הספר פה, העמודים של הספר, כדי לתמוך בדעות האלה, הרי הוא מהווה שימוש לא מוצדק בצורה הספרותית הזאת, שהוא עלול לבלבל את הקורא, והוא מוסיף פרק שהוא מיותר למטרות הנבונות ולהישגים המרשימים של הספר הזה. התואר הפיזי, כפי שאולי אתם יכולים לראות, התואר הפיזי של הספר נהדר ותענוג להחזיק אותו ביד ולהשתמש בו. התמונות של קטעי הגניזה הן יפות וברורות וכל היבטי הדפוס הם באיכות מעולה, ולא כל פעם אפשר לומר דבר כזה. חבל רק שאין סיכום באנגלית לטובת עולם המלומדים היותר רחב. הרשימות של הקטעים, המהדורות והקיצורים הביבליוגרפיים מצד אחד, והמפתחות של כתבי היד, המקורות והעניינים מצד שני, כולם יהוו עזר הכרחי לקורא. יבואו על הברכה אורי ארליך המחבר וכל עוזריו על כך שסיפקו לחוקרי העמידה ספר שיהיה מרכזי לכל מאמציהם המדעיים לדורות. תודה רבה לפרופסור רייף על דברים שלפחות בחלקם היו בבחינת נאמנים פצעי אוהב. וזה מזכיר לי במשהו את מה שסיפר לנו נחם כשמו של